אנחנו עכשיו במעלה גמלח והולכים לבקר בחלקה של אליצור שהתלונן על זה שהפתיונות לא יוצאים, נגמרו. אז אנחנו נצא ונראה, היום זה 21 בדצמבר. יאללה, לשטח. אוקיי, אנחנו עכשיו הגענו לשטח, לחלקת המנגו של אליצור, ונסתכל מה אנחנו רואים. אז בוא, רגע, נוריד את זה. אוקיי. קודם כל, אנחנו מסתכלים על המתקן, אנחנו רואים שהוא מלא בפיתיון, ממש מלא. במקרה הזה כנראה גם לא ירד פה הרבה גשם. בכל אופן רואים פה המון פיתיון בתוכו. אנחנו מוציאים את המיכל, כאן אנחנו לא רואים את הטיפה, אבל יש. אבל פיתיון יש, תכף גם נשקול את זה. אז גם כשאני מסתכל, יש פה, זה נחשב ל... זה ממש המון. בדרך כלל... במיוחד... לא, לא. ברור שזה... לא, לא, זה בסדר. אז בדרך כלל עכשיו, אחרי כל הגשמים, אנחנו רואים פחות. זה איזל? זה נוזל. לא, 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 מה שיש בפנים בסופו של דבר, הוא יצא. קצת יבש, אבל הוא יצא. הוא יצא, הוא יוצא. אנחנו, אם אתה תיגע פה, אתה רואה את זה? אוקיי? זה, אנחנו רואים כאן שזה לחלוחי. כל הדבר הזה מלא לך, ספוג בפיתיון. העסק הזה היום עובד יפה מאוד. בוא ניגש לעוד אחד, נסתכל. אז זה עובד יפה, בוא ניגש לעוד מתקן. טוב, ראיתי אחד. אוקיי, פה יש לנו עוד מתקן, אני אוריד אותו בשביל הנוחות. אוקיי, אז אנחנו רואים פה שבעצם הכל מלא בפיתיון מאוד רחב. אנחנו לא רואים פה פטריות. פטריות זה סימן איפה שהפיתיון לא נמצא. כי איפה שהפיתיון נמצא, הוא דוחק את הפטריות. דוחק הוא מטפל בהם מבחינה... הוא מטפל בהם, בדיוק. אז אנחנו לא רואים פה פטריות, זה נקי משני הצדדים, אנחנו רואים פה שכבה יפה של פיתיון. עכשיו כאן אנחנו רואים את הטיפה בתוכו, וכאן אם אנחנו נעשה, אנחנו שומעים הרבה, אנחנו נשקול, אבל אני מעריך שיש לנו פה את ה-60-70 גרם בבקבוק הזה. אנחנו תכף נראה, יש לנו פה משקל? כן. אז תכף אנחנו זה, נראה מצוין. כמה הוא שוקל? 65. אוקיי, אמרתי 60-70 גרם, לא רע. 65 גרם, זה יספיק לעוד חודשיים, 3-4 חודשים, עכשיו בתקופת החורף אין לו שום בעיה לקחת, וסביר אפילו שכשאתה תגיע במרץ, אפריל, להחליף, אז יישאר לך פה קצת חומר. אני ביוני-יולי, אני חושב ביולי אפילו, התקנתי פה את זה. כן. אתה תתלה אותם באפריל, אין שום סיבה לתלות אחרי אפריל. מתי סוף הקטיף שלך פה? לא, אני פה זה קיט, אז אני כותב את זה באוקטובר-נובמבר. אוקטובר. 65. כן, היה לא מזמן. אתה רואה עכשיו החבר'ה רק עושים את הגיזורים. אז עדיין יש היגיון, במיוחד אנחנו השנה נעבוד עם השלוש יחידות. גם אם לא תשים שלוש, תשים רק אחת בתור התחלה, אז זה נותן לך שטח נקי לעשות תלייה מוקדמת בכל הזנים. ואם זה מגיע לך, ואנחנו רואים שזה מגיע לך, עשית פה איזה שיעור ריסוס? שום ריסוס. שום ריסוס. נגיעות? לא. לא הייתה נגיעות. אז זה בעצם כל הסיפור.